יום האבל שמלווה אותנו אלפי אלפי שנים, תשעה באב. חכמינו זיכרונם לברכה חייבו אותנו לזכור תמיד את חורבן הבית הראשון, חורבן הבית השני, ולכן חייב כל יהודי לשיר בבית שלו מול הפתח, מול הכניסה, אמר הלאמה בלי סיד, לא מסויד. ויש אפילו אומרים בכל חדר וחדר, כדי שלא ישכח האדם את בתי המקדש שנחרבו. גם ברגע המאושר ביותר של האדם, כשהוא מתחתן, הוא שובר כוס תחת החופה, זכר לחורבן, ואומר בפה מלא, את הפסוק מתהילים אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני תדבק לשוני לחכים לא איזה כרחם, לא אלא את ירושלים על ראש שמחתי עד כדי כך זה חשוב שמרן רבי יוסף קארו הדגיש את זה בתחילת השולחן ערוך אורח חיים סימן א' סעיף ג' ראוי לכל ירא שמיים שיהיה מייצר ודואג על חורבן בית המקדש. בבית הנא אליהו כתוב כל חכם מישראל שיש בו דבר תורה לאמיתו הוא מתענח על כבודו של הקדוש ברוך הוא על כבודם של ישראל כל ימיו מתהווה ומיצר לכבוד ירושלים ולכבוד בית המקדש ולישועה שתצמח בקרוב ולכינוס גלויות זוכה לרוח הקודש בדבריו. כלומר חוץ מכל המעלות הנפלאות של גדלות בתורה, בעירה, במידות, יש עוד תנאי לרוח הקודש. שיהיה האדם כל ימיו מצטער על אובדן בתי המקדש. נהיה כנים עם עצמנו, הדבר הזה נהיה רחוק יותר ויותר מאיתנו בכל שנה. כשאני קורא תיאורים באמת של ימי קדם, לפני מאות שנים, רק שבכל קהילות ישראל הייתה ממש אבלות, הרגישו את זה באוויר. והיום עולם כמנהגו נוהג. אנחנו אומנם ‫מקיימים את ההלכות הפורמליות, ‫כל אחד לפי מנהגיו, ‫זה בכה וזה בכה, ‫איסור תספורת, נישואין, בשר, ‫כל אחד לפי המנהגים. ‫אבל השאלה בלב, בלב... <laughs> <laughs> ‫צער זה לא דבר פורמלי וחיצוני, ‫צער זה בלב. ‫אנחנו ננסה. אלה דברים מאוד ארוכים ועמוקים. אבל ננסה להבין מה זה בית המקדש, הלוא ברור לכולנו, אף אדם לא יכול להצטער על דבר שהוא לא מכיר בחשיבותו. אם נכיר מה זה בית המקדש, אם נבין מה הפסדנו, אולי נצליח <coughs> להתאבל. אבל ברור, בלי שני התנאים הראשונים לא תיתכן אפילו. אז ננסה לגוע בכמה נקודות להבין מה חסר לנו. נלך לאדם המוצא ברחוב. לא, לא, לא אדם שלא שומר מצוות. אדם לא חרדי. ונשאל אותו, מה חסר לך? תגיד. והוא, היתה לו רשימה ארוכה. זה חסר לו דירה, וזה חדר חמישי, וזה חסר על המכונית, מודל חדש. כל אחד יש לו סל צרכים. אני מתפלא אם מישהו יכתוב שחסר לו בתי המקדש. אני מתפלל. לא כזה, זה לא במודעות בכלל. לכן בואו לרגע נחזיר את זה למודעות. מה אני מפסיד? אם יהיה לי, מה אני ארוויח? כותב רבי משה אלשיך, שחי לפני כחמש מאות שנה בעיר צפת. שהייתה בשיא תפארתה, גדולי גדולי הדור, שנבין על מי מדובר. לאחר הסתלקות מרן הבית יוסף, הוא מונה לאב בית דין. ועליו אמר רבינו אריזל, שאת תיקונו בתורת הנסתר כבר הוא השיג בגלגול הקודם. ועכשיו ירדה נשמתו להציג את התיקון בתורת הנגלה. שנבין על מי מדובר. אז הוא כתב גם פירוש על התורה. זה מכונה תורת משה, או בפי העם הכינוי אלשיך הקדוש. כך כינויו. הוא מתייחס לנו זה שבו אנחנו דנים, וכה דבריו. הן אמת חכמים יגידו, כי שם שער השמיים. מקום אל הורדת השפע העליון להעיר על הארץ ולדרים עליה. ומאז נברא העולם שרתה שכינה המקום ההוא. מאז נברא העולם. הרבה הרבה לפניות עם ישראל בעולם. כלומר קדושת המקדש איננה תוצאה של בניית המקדש, אלא הפוך. המקדש נבנה במקום שהוא קדוש מראשית בריאת העולם. כי על כן שם הקריבו את קורבנם אדם הראשון ונוח, אברהם את יצחק בנו וכן הלאה. וגם קין והבל, והטעם כי הוא מכוון כנגל בדק מידה שלמעלה. של כן מושג חדש רבותיי, יש מושג עליון ונשגב כיסא הכבוד יש מושג נקרא בית מקדש של מעלה. זה מקור השפע. במילים שלנו נאמר כך, אנחנו היינו קוראים לזה כך, תחנת הכוח של העולם. תחנת כוח נותנת כאן את הכל, את המיזוג אוויר ואת החשמל ואת הכל. תחנת הכוח הגלובלית שכל הקוסמוס, לא של כדור הארץ, זה בית מקדש של מעלה. והוא נמצא בדיוק מעל בית מקדש של מעלה. כמאמרם תלמוד ירושלמי, מסכת ברכות. על מכון לשבטך, אנחנו אומרים כל בוקר בשירת הים, בפסוקי דזמרה, מכון לשבטך פעלת ה'. פירשו את זה בתלמוד ירושלמי. לא מכון אלא מכוון, מכוון לשבטך על ידי כך היטיבו אשר דיברו רבותינו זיכרונם לברכה באומרם. כי הנכדס בית המקדש של מטה, מעלה עליו הקדוש ברוך הוא כאילו נכנס בשל מעלה. והכהן המקריב את עולת איש כאילו מקריב בשל מעלה. כי לסיבות הנזכרות בית המקדש העליון ‫היה כי ומתלבש ‫מבית המקדש של מטה וכל פירתיו, כאילו מגידה של מטה ושל מעלה יעמדו יחד. שוב, בשפה היום יומית יש מושג, כמו שאתה מכניס יד לכפפה, והכפפה יושבת אליך טוב. ‫הווה אומר, בית המקדש שלמטה הוא הגוף, שלמעלה הוא הנשמה. כמו הנמשל באדם. הגוף הוא הכלי, הנשמה היא המציאות האמיתית. זאת אומרת, כשהקדוש ברוך הוא ציווה לבנות בית מקדש, במידות מאוד מאוד מדויקות, לא פרי רוחו של אדריכל כלשהו, אלא שלמה המלך, תכנראה בפסוק, מקבל הוראות מדויקות. למה? כי רק אם תהיה קורלציה, התאמה מוחלטת, בין המקדש העליון לתחתון, המנוע יעבוד. תחנת הכוח תפעל. כי זה המקור וזה הכלי. האמת שהיסוד הזה כבר כתוב בדברי רש"י. רש"י חוזר בשלוש פעמים בתורה. פעם ראשונה כשיעקב אבינו יושן, הוא מתעורר. וירא ויאמר נורא, המקום הזה אין זה, כי אם בית אלוהים, וזה שער השמיים. מה הוא שער השמיים? לשמיים יש שער? לשמיים יש קירות? אומר רש"י במקום. מקום תפילה לעלות תפילתם השמיימה. ומדרשו של בית מקדש שלמעלה מכוון כנגד בית מקדש שלמטה. וככה גם מסביר את זה שלמה המלך כשהוא חנך את בית המקדש הראשון בנאום ארוך שהוא נשא לפני כל העם. וכתוב בספר שלה הקדוש ועוד ספרים ונראה תכף, שכל התפילות של העולם שמתפלל אדם, יהודי או גוי, אי שם אינן עולות ישר לשמיים, הן זורמות קודם כל לבית המקדש ומשם הן עולות. למשל למה הדבר דומה? אדם שמדבר בטלפון, אין השיחה זורמת ישר מטלפון לטלפון, יש מרכזייה ומשם זה זורם לטלפון הנדרש. המקום השני מכון לשבטך פעלת ה' אומר רש"י מקדש של מטה מכוון כנגד מקדש של למעלה. ורש"י שהוא פשטן, למה הוא אומר את זה? כי זאת מילה מוזרה. צריך להיות כתוב מקום לשבטך פעלת ה' ולא מכון, מה זה מכון? ולכן הוא לוקח את פרושו של תלמוד ירושלמי, מכון מלשון מכוון. אחד מכוון כנגד השני. והמקום השלישי שרש"י מציין את זה, להביאך למקום אשר הכינותי. מדרשו אל המקום אשר הכינותי כבר מקומי נקרא כנגדו, וזה אחד מן המקראות שאומרים שבית המקדש שלמעלה של מכוון כנגד בדיק בידה של אם כן מצאנו בדברי רש"י בחומש, הדבר הזה חוזר על עצמו. במסכת מגילה על הפסוק ויפול על צווארי בנימין אחיו ויבק יוסף בכה על בנימין ובכה ובנימין בכה על צוואריו שאלו כמה צווארים היו לבנימין מה זה לשון רבים? לאדם יש צוואר אחד צריך להיות על צווארו מסביר בספר זוהר הקדוש ככה על שני המקדשים על שני המקדשים שעתידים להיות בחלקו של בנימין ועתידים לחרף ובנימין בחר על צווארו של יוסף כנגד משכן שילה שבחלקו שיוסף שכחב. ולשון של הזוהר דה בית מקדשה דלתתא מה צוואר כל תיקונים דאית איתה באיטליאן, כך מקדשה כל תיקונים דאלמא באיטליה משריאן. כמו אישה תולעת כל הקישוטים על הצוואר. כך גם כל הקישוטים של העולם, כל היופי של העולם, כל ההדר של העולם, הוא על הצוואר. אבל מי זה הצוואר הזה? הצוואר הזה, אומר הזוהר הקדוש, זה בית המקדש. למה הם שילו את בית המקדש לצוואר? אני חושב שהפירוש הוא, מה זה צוואר? זה מקור חיבור בין הראש לבין הגוף. הראש נותן את ההשראה, את ההפעלה ואת הפקודה לכל הגוף. אני חושב שכאן הסימטריה. בית המקדש הוא צוואר בין בורא עולמים, מלך מלכי המלכים, לבין העולם החומרי, הגשמי, המציאותי. זה אותו סולם שראה יעקב צולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיים. זה אותו צבור. וחשיבותו של בית המקדש היא כל כך גדולה, עד שבאו חז"ל ואמרו ככה, במסכת כתובות בית המקדש נבנה בשתי ידיים, כביכול, של הקדוש ברוך הוא, וכל העולם רק ביד אחת. וזה על סמך הפסוקים. מקדש השם כוננו ידיך, רבים, שתיים. על השמיים נאמר ככה: אף ידי יסדה ארץ, וימיני טיפחה שמיים. כלומר, כל הארץ נבראה ביד אחת. כל השמיים, הגלקציות והכוכבים ביד אחת. אבל בית המקדש צריך שתי ידיים. כלומר, חושיבותו ועוצמתו גדולה מכל, כל הקוסמוס. כל. גם בבית המקדש, מבואר בספרים, וזה לא עכשיו הזמן להאריך, כל הכלים שהיו בו, היו צינורות. צינורות, צינורות להורדת שפע מסוים, אנרגיות מסוימות מהעולם העליון לעולם התחתון. הלא כבר פירש הרמב"ן בתחילת ספר בראשית, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. שמיים זה העולם הרוחני, אופנים, מלאכים, שרפים, כל מה שכלול, והארץ זה העולם הגשמי. וכל העולם הגשמי נובע ושואב מן העולם הרוחני, מן השמיים. אסביר את זה. אנחנו רואים לפעמים במדרכה, רואים ארון מתכת. ליד הארון יושב איזשהו עובד בזק של חברת הטלפונים, ואתה רואה בפנים אלפי חוטים. ‫על פי חוטי טלפון, והוא מחבר קווים. הוא חייב לדייק מאוד מאוד, לחבר את החוט המסוים למספר מסוים. אם הוא יטה, יהיה משהו גרוע. השיחה לא תגיע ליד המצטרכת. אותו דבר כשעובד חברת חשמל עושה. הוא מחבר בבית את הכבל שמגיע מתחנת הכוח לצרכנים. לדירה הזאת, לדירה הזאת, אם הוא לא דייק, דירה מסוימת תישאר בלי חשמל. ככה גם סוד הכלים בבית המקדש. הגודל של הכלים, המיקום של הכלים, הכל הוא הכתיב. למשל, חז"ל אמרו, הרוצה להחכים ידרים, פירושו בתפילת שמונה עשרה יעמוד עם פנים לדרום. הרוצה להעשיר יצפין. וזה למה? כך אומרים מסכת בבא בתרא. ‫כי המנורה הייתה בדרום. ‫המנורה הייתה צינור ‫לאורת חוכמה לעולם. שולחן של הלחם, שזה הפרנסה, זה בצפון. כי משם הצינור להוריד את הגשמיות לעולם. שלמה המלך שעליו נאמר שהוא היה חכם באדם וידע את כל הבריאה כולה עליונים ותחתונים למרות הכל כשהוא בנה את בית המקדש הוא קיבל ציווי מאבא שלו מדוד איך לעשות בספר דברי הימים כתוב ככה הכל בכתב מיד השם עלי השכיל כל מלאכות התבנית פירש הרד"ק, רבי דוד קמחי, הכל בכתב מיד השם, פירוש, הנה לך הכל, בכתב מסודר כמו שהוא מיד השם על כל מלאכות התבנית, כי בנבואה נאמר לה כמו שכתבו על יד דשמואל הרועה. ובכן דוד קיבל משמואל הרועה, ובהמשך התוכנית גד החוזה ונתן הנביא עמדו והדריכו את שלמה בכל פרט, בקראת סנטימטר וסנטימטר. אין המקדש יצירה אנושית. לא. ולכן אנחנו לא יודעים לעשות אותו. רק האנשים שלא יודעים מה זה בית המקדש, חושבים שיכולים לעשות. יש סיפור עתיק יומין. כשהסולטן סולימן כבש את ירושלים, הוא בא ליהודים. לחכמי היהודים שהיו באותה תקופה בירושלים. ואמר להם, קחו את הר הבית, תבנו לכם את המקדש בחזרה. הם התחילו לבכות. שאל אותם סולימאן, למה אתם בוכים? אמרו, אנחנו לא יודעים איך. אנחנו לא יודעים איך לבנות. כתוב ברמב״ם, שיבוא המשיח, כתוב ברמב״ם, הוא בונה בית המקדש. כי המשיח הוא יהיה נביא. רק בנבואה אפשר לדעת לבנות את זה. זה לא פרי תכנון האדם וחוכמתו. ברכות ל"ב על הפסוק בספר איכה, גם כי אזאג ואשביע סתם תפילתי, אמר רבי אלעזר, מיום שחרב בית המקדש נפסקה חומת ברזל בין ישראל לווים שבשמיים. נחרב המקדש, מה זה אומר? זה לא סתם עוד בניין נפל. זה בדיוק כמו שנתתי לכם את המשל. נפל עץ וקרע את חוטי החשמל. חשיכה, עלטה, אין חימום, אין קירור, אין אור, אין כלום. רבינו הרמח"ל ממשיל את זה. לפני כן היה חלון פתוח. היום זה כמו תריס סגור, יש חושך. אם תשב כמה דקות, תתרגל, תראה שמאחר אחים נכנס קצת קצת. זה המצב שלנו היום. זה אומר ירמיהו הנביא בספר אחרא פרק ג', גם כי אצג ואשביע סתם תפילתי. אין, אין קו. אתה מחייג אין קו. הקו קרוע. וצריך להבין רבותיי, האם זה עוד עונש בתוך כל העונשים הכבדים שנחתו עלינו, אם החורבן עוד עונש, התפילה אמרה לא מתקבלת, או שזו תוצאה של חורבן המקדש. התייחס לנושא אחד מגדולי המקובלים בדורות. הספר המפורסם שהוא כתב נקרא ספר אורה, רבי יוסף גיקטיליה, בספר שערי צדק. הוא חי ככה לפני 700 שנה בערך בספרד. כשהיו ישראל בירושלים היו מתפלאים בית המקדש, תפילתם עולה עד למעלה, בלי מעכב ומונע. וצריך אתה להתבונן באותה פרשה של תפילת שלמה ותמצא כל העניינים מסודרים. שלמה מסביר את זה באריכות בחנוכת המשכנת. <coughs> כל זה בתפילת דרך ארץ ישראל בירושלים בית המקדש, אבל תפילת חוץ לארץ. מקטרגים הרבה יש בה קודם עלייתה. אתם שומעים? תפילת חוץ לארץ יש לה הרבה מקטרגים. יש אנשים בטעות חושבים שתפילות בחוץ לארץ יותר טובות. הן טעות, נשארים. תפילות שחוץ לארץ יש להם מקטרגים. ואין תפילת חוץ לארץ עולה למעלה דרך ישר, היא לא עולה ככה מחוץ לארץ למעלה. עד שהולכת לארץ ישראל, ומשם לירושלים, ומשם לבית המקדש, כמו שכתוב בתפילת שלמה. וכשמגעת לבית המקדש אז היא עולה למעלה. לפיכך ישראל שהם בגלות הם מתפללים סביבות ירושלים בארבע כנפות הארץ, ירושלים באמצע, איפה שיעמוד יהודי הוא מכוון עד כמה שהוא יכול ירושלים, כל מקום שהוא. ולפיכך כל אותם שבגלות לקצות מערב התפללו מזרח אותם שבצד מזרח או למערב, וכן אותם שבצד צפון יהפכו פניהם לדרום. נמצא כל ישראל בשלחים תפילתם לירושלים ולבית המקדש, כי משם תפילות עולות לשבית ברוך. זאת אומרת, רבותיי, זה לא עונש בפני עצמו, זאת תוצאה. תוצאה. הצינור סתום. כשאנחנו נפתח ברז והצינור נסתם אי שם, לא יצאו מים. זה מה שמתאר הנביא ירמיהו. הצינור שהוביל את התפילות, נסתם. אז קודם כל, כל אחד מאיתנו צריך להבין, נחזור לנקודת המוצא, מה איבדנו רבותיי? את הקשר הישיר, הפתוח, החזק עם בורא עולם. שיכלנו להתפלל ותפילתנו מגיעה ובוקעת רקיעים והיום היום בעוונותינו קשה קשה לה לתפילה לבקוע מהר"ל כותב בספרו דרך חיים פירוש של פרקי אבות ראינו איפה נזכיר יש דמיון חפיפה בין בית מקדש שלמטה ללמעלה. עכשיו נוסיף רובד שלישי. ואדם יש לו דמיון על המקדש א', ב', ג', שכשם שהאדם נבדל מכל הנבראים שעל פני האדמה בקדושתו, שיש לו נשמה נבדלת, כך בית המקדש נבדל מכל האדמה בקדושתו האלוקית. כתוב במשנה עשר קדושות הן. ארץ ישראל קדושה מכל הארצות. ירושלים קדושה מכל ארץ ישראל. הר הבית מכל ירושלים וכן הלאה וכן הלאה. עד הנקודה המרכזית קודש הקודשים. אם כן אומר מר זה מקום קדוש, זה מה שזינק בבוקר יעקב, מה נורא המקום הזה ואנוכי לא ידעתי, איזה כי אם בית אלוקים, הוא אומר רש"י אם ידעתי לא ישנתי, איך אפשר לשון מקום כזה? זה דרך אגב הסיבה שהערבים יושבים שם, וגם תקופות מסוימות הנוצרים ישבו שם. ומאות שנים הם נאבקו זה בזה מי יישב שם. כי כלל גדול בידינו רבותיי. איפה שהייתה קדושה והיא נעלמת, הטומאה מיד מיד רובצת. לפי הכלל הידוע, הטבע לא סובל ואקום. ומכאן, כשבהמה מתה, כשהיא חיה, הייתה בה נפש חיים, כשהיא הסתלקה, באה טומאה, טומאת נבלה. כשאדם חי, הייתה בו נשמה, שהיא פי כמה וכמה לעין ארוך יותר מהבהמה. כשנשמה מסתלקת, האדם נהיה טמא. טומאתו חמורה לעין ארוך, מזו של הבהמה וכן הלאה. וכן גם כאן. כשהלכה הקדושה, בעקבות החורבן, באו כל הסיט רחה, כל הקליפות, כל הטומאה נשבת שם. לכן הם רבו בדיוק על הקודש קודשים. פעם מסגד, פעם כנסייה, פעם מסגד, פעם כנסייה. זה היה כל מסי הצלב. ולכן עד היום יושבים שם. אין שום סיבה אחרת. כי זה לא מקום קדוש אצלם. זה בכלל לא מוזכר בקוראן. וכל הסיבה שהם שם, כי הטומאה שואפת. וכבר נתן לנו את הכלל הרמב"ן, כשהוא כתב איגרת לבנו מתי שהגיע לארץ ישראל לפני 750 שנה. דע לך, כל הקדוש מחברו חרב ממנו. ארץ ישראל חרבה מכל העולם. ירושלים יותר מכל ארץ ישראל. המקדש יותר חרב מכל ירושלים, וקודש הקודשים הכי גרוע. הטומאה בעצמה התעשבה. זה נושא כשלעצמו, שלא נקדש אליו עכשיו, כי בדרך אגב. נחזור כרגע לדברי מהר"ל בדרך חיים. <coughs> כי האדם מתדמה אל בית המקדש, וכמו שבית המקדש הוא נבדל מכל האדמה, כך האדם נבדל מכל הנבראים. הוא בא לומר כי האדם הוא דמיון בית המקדש, ולפיכך יקדש האדם עצמו גם כן. עד שוב בית המקדש גמור. ועוד שאמר יהי רצון שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ואמר כי עכשיו שאין בית המקדש, הנה האדם עצמו הוא בית המקדש כמו שהוא ביחד לבעלה. נכון, נכון, בית המקדש אין לנו, אבל חיי עולם נטה בתוכנו. נשמת האדם ביער מסילת ישרים בתחילת הספר גבוהה מן המלאכים. יוצא איפה שהאדם יכול להיות בית מקדש. והדברים התבהרו באריכות בספר נפש החיים, ולא ניכנס עכשיו לדברים האלה באריכות. אלשיך הקדוש כתב, מה שאמר ועשו לי מקדש ככל אשר אני מראה אותך ומה שאמרתי ושכנתי בתוכם. בתוכם לא נאמר אלא בתוך כל אחד ואחד. בתוכו לא נאמר אלא בתוכם בתוך כל אחד ואחד. כלומר המקדש גם הוא אמצעי. נכון הוא חרב, נכון איבדנו הרבה הרבה, אבל בל נשכח. בל נשכח שעדיין השאיר לנו בורא עולם דרך להתקשר אליו על ידי הנשמה שבתוכנו. אחד מגדולי רבותינו, רבי יוסף ליטרני, הוא כותב בספר בית אלוקים על עניין נפלא כזה שהיא גאולתם של ישראל, גאולה נצחית שאין אחרי הגאולה. צריך להרבות בתפילה. זאת אומרת, אנחנו צריכים להרבות בתפילה מתוך אשתו קיקוט, מתוך הבנה, מתוך רצון עז לבניית בית המקדש. ואם ישאל השואל, הוא כותב בספר שלו, אם כל התפילות של הדורות הקודמים לא עזרו, מה תעזור התפילה שלנו? שמא יטמע, הייתכן שתפילות בני דורות אחרונים ששיעור קומתם הרוחנית נמוך, נמוך ללא השוואה לזה של דורות הקודמים תתקבל דעת? יותר מהתפילות של כל אבירי הדעת הצדיקים הקדושים בדורות קדמונים? עונה המביט כן וכן. צריך ריבוי תפילות. הראשונים התפללו הרבה כפי כוחם, אבל יש איזו כמות מסוימת שכשנגיע אליה, לפתע פתאום יתמלא הכת. לפתע פתאום הגאולה בוא תבוא. ובעת שנשלם סכום התפילות הצריכות תקובל התפילה. לא בשביל זו בלבד. לא שהתפילה שלנו תהיה עוצמתית יותר מתפילת התנאים והמוראים הנביאים וכדומה. כי אם בהצטרף אותה עם התפילות הקודמות, באופן שכל התפילות הקודמות הן מועילות גם כן, כשתתקבל תפילה זו לדור אחרון, כשתצטרף עם הקודמות, הרי היא כאילו נתקבלה תפילת הראשונים איסן. לכן אנחנו מזיקים את ירושלים בכל תפילה. לירושלים עירך ברחב מתושוב, אצא מחבדך. ברכת המזור נובנה ירושלים עיר הקודש. אין פעם, אין תפילה, אין הזדמנות שאנחנו שוכחים את זה. בחגים וברגלים, בראש השנה ובכיפורים. תמיד תמיד אנחנו חוזרים על זה. ברוך אתה השם בונה ירושלים. מה זה בונה ירושלים? ובני ירושלים עיר הקודש, מובן. זאת בקשה לעתיד. אבל הברכה מסיימת, ברוך אתה השם בונה ירושלים. מה התשובה? התשובה היא כל אחד מאיתנו שמתפלל, שמבקש, שמייחל, שמצפה ומוסיף עוד לבנה. הבניין מתרחש בלי שתראה, בהווה, ברוך אתה ה' בונה ירושלים. הנביא ירמיהו מקונן, בפרק י"ב, בשם הקדוש ברוך הוא, עזבתי את ביתי, נטשתי את נחלתי, נטעתי את ידידות נפשי בכף אויביה. הקדוש ברוך הוא מקונן, נתתי את בית המקדש, את היהלום שבכתר, שהוא הבית שלי, לאויבים. לאויבים. אבל רבותיי, הציפייה צריכה ללוות אותנו. בגמרא מסכת מנכון עוד נכון, ג' נכון, כתוב ככה, יבוא ידיד, בן ידיד, ויבנה ידיד לידיד בחלקו של ידיד ויתכפרו בו ידידים. מה פירוש החידה הזאת? יבוא ידיד זה שלמה, בן ידיד זה אברהם, ויבנה ידיד זה בית המקדש דכתיב מה ידידות משכנותיך. לידיד זה הקדוש ברוך הוא. והתכפרו בו ידידים, אלו ישראל, דכתיב, נתתי את ידידות נפשי וכף אויביך. כלומר, המקדש הוא סמל לידידות, ושכנתי בתוכם. כשהקדוש ברוך הוא רצה להראות לכל העולם את הידידות הגדולה שלו עם ישראל ורק עם ישראל, הוא נתן לנו את הרשות לבנות בית המקדש. ובאו כל עמי תבל לראות, לראות, והנה רואים עשרה ניסים בבית המקדש. ראו הנה שכינה, יכלו למאשש את השכינה. רוח שערה, גשם, עננים, טורנדו, הכל. העשן עולה ישר לשמיים. גשמים עזים, שלג, וירושלים לא חסר. מעולם לא קיבו את האש של המזבח? בית המקדש מלא כל היום קורבנות, דם וכל מה שקורה במעיים של הבהמה. מעולם לא נראה זבוב בבית המקדש? הם יכלו להגיע עד החומות? הם לא יכלו לעבור אותם? עשרה ניסים היו בית המקדש? ואז כל אחד ואחד ראה יש אלוקים במקום הזה, והתקדש שמו בכל העולם. והיום מה יש? אין כלום. כלום. אומר הנביא שועלים ילכו בו. מה יש היום? גויים. באו גויים וטימאו את המקום, וחיים שם. וזה נקרא גלות השכינה. זה נקרא גלות השכינה. חושבים אנשים שאם ייכנסו להר הבית ויעברו על איסורי תורה חמורים בזה, הם יעשו משהו? מה יעשו משהו? אז היית שם, אז מה? אבל אלוקים לא נמצא שם, זאת הבעיה. הם חושבים שהבעיה היא אם שם יהודים ערבים, זה ממש לא הבעיה. הבעיה עם אלוקים נמצא שם, הוא לא נמצא שם. הוא לא נמצא. זאת כל הבעיה. זה מה שצועק הנביא, עזבתי את ביתי, נטשתי את נחלתי, נטעתי את ידידות נפשי בכף אויביה, הוא נתן להם. אז אם אתם תיכנסו זה ישנה משהו? תעשו עוד פרובוקציה, מה זה יעזור? הם לא מבינים את זה. אלה תפיסות לאומניות שמקורן באידיאולוגיות של גויים. שוביניזם טהור. ולירושלים עירך ברחמים תשוב, זה יעודד אותנו, זה ינחם אותו, אתה תשוב. ומה אנחנו אומרים? ובני ירושלים עיר הקודש. לא עוד עיר אחת בעולם, לא עוד בניין אחד בעולם. קדושה, קדושה, זה מה שאנחנו רוצים. מסעת ישראל זה קדושה. קדושה זה בורא עולם. אתה קדוש, ושמך קדוש. ומי כעמך ישראל גוי קדוש בארץ? כל זה איבדנו. לכל זה אנחנו מצפים. כשאנחנו נחדד את הדברים עוד פעם ועוד פעם, ונבין שקשרי הידידות עם הקדוש ברוך הוא נפרמו, נחתכו. עזבתי את ביתי. נטשתי איתי, נתתי את ידידיות נפשי בכף אויבי, אני נתתי. זהו ברוגז בשפה המקובלת. ברוגז, ניתוק יחסים דיפלומטי בשפה הפוליטית של בורא עולם. לכן כל תפילותינו וילושלים עירך ברחבים דשוב. איפה זה? זה למעלה. במידה שגלתה השכינה כאן, גלתה שם, עירכה. כשהשכינה תחזור אל מקומה במקדש של מעלה, פירושו יתוקן החטא. כי הסביר רב חיים מוולוז'ין בנפש החיים, שער א' פרק ד'. הבעיה הייתה שנחרב בית מקדש של מעלה, והוא נחרב על ידי חטאי ישראל. כי למעלה אומר רב חיים מוולוזין לא יכול להגיע לא נבוכת נצר ולא טיטוס, כמה גויים פשוטים, אין להם גישה. למעלה יכולים להגיע רק נשמות גבוהות של כלל ישראל. והם עשו את הנזק הנורא. ולאחר מכן נפלו הקירות למטה, כי זה כבר היה בניין של קרטון. ויצא בת קול ואמרה לנבוכדנצר ולטיטוס, קמחתכינה טחנת, טחנת קמח טחון. לא הרסת את המקדש שאתה, את המקדש הרסו הבנים שלי, היהודים שלי אומר בורא עולם, ואתה הרסת בעניין של דמי, של תפאורה כמו תיאטרון. ואנחנו מתפללים בכל השנה, אבל יתר על כן מחדדים את הזיכרון להגיע לצער. באותם זמנים שבאמת גברה יד אויב בעבר ועדיין ידו חזקה עד היום, עד היום. וכמו שאמר המביט, הנה, או אומר הרמב״ם, בכל יום אחר לו שיבוא, יכול להיות שעכשיו תבוא התפילה שתכריע את הכף. כמו שאמר הרמב״ם, אין אדם יודע דברים עד שיהיו, מתי זה יהיה? וברגע אחת פתאום יבוא האדונה לחלום ופתאום תבוא הגאולה בלי שום הדעה מוקדמת הן גאלתי אתכם אחרית כראשית כמו שרבינו הגיע למצרים בלי הודעה מוקדמת פתאום הוא בא ככה גם הגאולה שלנו גאולת הנצח שאין על אחרי החורבן ביאת משיח צדקנו עם אליהו הנביא, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא, והוא יבנה את המקדש, ואז תהיה לכולנו, לכל הכלל ישראל, לכולנו, לכל המין האנושי. ונהרו עמים רבים, אומר הנביא ישעיהו, ואמרו לכו ונלכה אל הר בית השם, ויורינו מדרכיו ונלכה באוחותיו, כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. ומעלה הרדע את השם כמים לים מכסים ולא יישא עוד גול אל גול חרב ולא ידעו מלחמה כלומר כל הבריאה תיבשה כל המין האנושי ישתנה זהו עולם התיקון שלא אנחנו מייחלים לא אנחנו מצפים ובמהרה בימינו יתרחש הדבר לעינינו